יקיריי ואהוביי, כולנו כאח אחד, בלב אחד, עומדים כאן במקום המקודש ביותר לעם ישראל, במקום שבו אירע הנס, הנס שאנחנו מדליקים את המנורה, קרה במקום הזה. אנחנו מסמלים היום את הגבורה, אי אפשר לתאר, אבל הנקודה המרכזית שכשאנחנו מסמלים את הנס של חנוכה, במה אנחנו מסמלים את זה? מסמלים את זה בחנוכיה בשמן. למה לא מסמלים את כל הדברים האחרים? כי כל המלחמה הייתה כדי שיהיה המנורה דלוקה בשמן טהור בבית המקדש. המנורה סימלה את הקדוש ברוך הוא, השראת השכינה במקום. הגמרא אומרת, השם צריך אור, יש לו את השמש. מה המטרה? להראות שהנר המערבי דלק תמיד. יקיריי ואהוביי, כל המלחמה של חשמונאי ובניו היה כדי שעם ישראל ימשיך בטהרה את האור המקדש, ונהיה מחוברים עם התורה והמצוות עם הקדוש ברוך הוא. על זה הם נלחמו, ועל זה הם יצאו מעטים נגד רבים וחלשים נגד גיבורים. היות בכל המטרה הייתה להחזיר את עבודת הקודש בבית המקדש, להתחבר בחזרה עם השם, נגד הרצון של היוונים להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך. אז אנחנו מסמלים את הלילה הזה וכל הלילות של חנוכה, להודות ולהלל השם שזכינו להדליק את המנורה במקום הזה, המנורה עם שמן של טהרה. כאן המקום שכולנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יעשה את הנס והחטופים יחזרו מהר הביתה, שהקדוש ברוך הוא יעשה את הניסים, שהפצועי צה"ל יהיה להם רפואה שלמה, שחיילי צה"ל יחזרו בריאים ושלמים, שהשם יעזור שבקרוב ממש נזכה כאן במקום הזה לראות את הכהן הגדול מדליק את המנורה בבית המקדש במהרה בימינו, אמן.